מכירים את הרגע הזה, באמצע פרויקט, כשאתם מרגישים שאתם עסוקים כל היום אבל לא ממש מתקדמים? או את ההרגשה הזאת כשאתם מגיעים לסוף משימה ומבינים שהלכתם לאיבוד בדרך? כאן נכנסת לתמונה חשיבה תוצאתית, המזכירה לנו להתמקד במטרה הסופית. חשיבה תוצאתית היא כמו מפה. היא מראה לנו את הדרך מנקודה לנקודה בלי להטעות אותנו בדרכים צדדיות. חשיבה תוצאתית חוסכת לנו זמן, אנרגיה ותסכול. אז בפעם הבאה שאתם מתחילים פרויקט חדש, שאלו את עצמכם מה המטרה הסופית ומה רוצים להשיג. כשאתם יודעים את התשובה, כל משימות הפרויקט צריכות להתכוונן למטרה זו. חשיבה תוצאתית זה לא רק כלי ניהול, זה סגנון חיים שיעזור לכם להגיע להישגים גדולים יותר, מהר יותר.